בלטעמים. איפה המילה הזאת תופסת אתכם? אותך, אותך? הרי תחשבו על זה. בחיים שלנו כאנשים מבוגרים, כבני זוג, כהורים, המילה הזאת נוכחת כל הזמן. הבלתי מתוכנן. תכננתי יום עבודה כי יש לי הרבה עומס ופתאום מתקשרים מהמעון כי התינוקת לא מרגישה טוב. תכננו להגיע בשעה 3 לשבת להורים והיה פקק בדרך. תכננו לסדר לפסח ולהתחיל כבר מראש חודש אדר והיו בלטעמים. השנה הזאת כולה, שנת הקורונה, היא הדבר שהכי מרחף מעליה, היא המילה בלטעם. תכננו משהו ויש בידוד. תכננו משהו ויש סגר. הבלטעם הזה הוא נוכח מאוד בחיים שלנו, גם בשנים רגילות ובוודאי השנה. ורגע לפני שאנחנו נזיז אותו הצידה, בואו רגע נטפל בו. כשבני זוג מתמודדים עם נוכחות של בלטעם, מה שבדרך כלל אנשים עושים, הם פשוט מגיבים על הרגע. אוקיי, תכננתי משהו ונכנס בלטעם, אז אני מגיבה אליו. יש אנשים שיגיבו בלחץ, יש אנשים שיגיבו בכעס, יש אנשים שיגיבו בחוסר אונים. יש אנשים שזה יעבור מעליהם כי בלטעמים הם לא פקטור שמזיז אותם ממקומם יותר מדי. אני רוצה להציע שנסתכל רגע מתחת לכעס או ללחץ או לחוסר אונים ונראה מה מונח שם. כי ככל שהתגובה שלי לבלטעם היא חריפה יותר, זו עדות, זה סימן שהצורך שלי ביציבות, הצורך שלי בבהירות, הצורך שלי בשליטה הוא גדול יותר. עכשיו, מה רוב הזוגות עושים? הם מגיבים לתגובה הרגשית, אוקיי? אם הם תכננו משהו וזה לא עבד והיא נכנסה ללחץ, מה הוא עושה? הוא מגיב ללחץ שלה. מה את היסטרית? מה כבר קרה? אז נאחר. אני רוצה שנחשוב על זה רגע מכיוון אחר ונשאל את עצמנו מה יש מאחורי הלחץ שלה. מה יש מאחורי הכעס שלו. בגלל שאם אנחנו נזהה מה מונח מאחור, מה הרגש או הצורך שמפעיל את הדברים מלמטה, אז ההתמודדות שלנו מבלטעמים היא תהיה כנה יותר, היא תהיה מעמיקה יותר. והיא גם תביא לפתרון משמעותי יותר. כי כרגע מה שאנחנו עושים, אנחנו מגיבים על מה שנמצא מעל פני השטח. אם נלמד לזהות את מה שנמצא מתחת לפני השטח, להתמודד עם זה, להגיב לזה, גם ההתמודדות הזוגית תהיה טובה יותר, שמחה יותר, רגועה יותר, וגם נוכל למנוע בעתיד את ההישנות של מצבים כאלה. כי ברגע שאני מבינה מה מפעיל אותי מבפנים, אז יש לי שליטה. וזו שליטה אמיתית. זה לא אשליית השליטה שיש לי כשפתאום מגיע בלטעם. הרי זה אשליה, אין באמת שליטה. מתי שליטה אמיתית מגיעה? זו שליטה שיש בה התבוננות פנימה. מה מפעיל אותי, מה מנהל אותי. ועבודה על הדברים האלה היא זו שמייצרת שליטה. והפעם זו שליטה על אמת. אז מה אתם אומרים? איך אתם עם בלטעמים?